אהלן, רכיב All Videos. הרכיב הזה בעצם עוזר לנו להשתיל בתוך המאמר קבצי וידאו, קבצי סאונד מכל מיני מקורות כמו יוטיוב, ויאמו, מייספייס, פליקר ועוד ועוד ועוד. זה בעצם פלאגין. ברגע שאנחנו מתקינים אותו אנחנו בעצם צריכים לקחת את הקוד. אם זה יוטיוב למשל, אני לוקח את הקוד הזה ואני בעצם משתיל אותו בתוך המאמר. אז בואו נתקין את התוסף ונראה איך זה עובד. אוקיי, התוסף הותקן בהצלחה. בואו נוודא שהוא מופעל. ניכנס לפלאגין. אוקיי, אני רואה שהוא לא מופעל, אז אני אלחץ עליו. אוקיי, עכשיו הוא בירוק, הוא מופעל. בואו ניכנס, נראה אולי יש לנו איזה פרמטרים מעניינים בפנים. אוקיי, פה בעצם אנחנו יכולים להגדיל את הגודל של הוידאו שאנחנו רוצים. והגדרות של נגן האודיו. אוקיי. אני אשאיר את זה בגודל הדיפולטיבי שלו, שזה 400 על 300. ועכשיו נכניס את הסרטון. אוקיי, אז אני יצרתי דף שנקרא All Videos, ואני רוצה להוסיף את הסרטון לדף הזה. אני אכנס למאמר. ואני בעצם רוצה להוסיף את הסרטון פה. אני צריך לקחת את הקוד. אם זה סרטון ביוטיוב, אז פשוט ניקח את הקוד הזה. נכניס אותו למאמר שאנחנו רוצים, ומה שאנחנו בעצם רואים בין שתי הגרשיים של היוטיוב, זה בעצם הקוד של הסרטון שאנחנו צריכים להוסיף. אני אקח את השיר של שלום חנוך, הולך נגד הרוח, ואני אעתיק את הקוד, נראה V שווה, והקוד שאחריו, זה מה שאני בעצם צריך להעתיק. אני אכניס אותו פה, בין שתי, ונשמור. אוקיי, שמרנו, ונעשה רענן. ואנחנו אמורים לראות פה את הסרטון. נוכל לראות את הסרטון בגודל שהגדרנו לו. זהו, בסך הכל פלאגין נורא נוח וקל, מומלץ. בהצלחה.